החיים קצרים מאוד. מחר, אם נתעורר כולנו בבוקר, וזה לא שאני מאחל למישהו לא להתעורר בבוקר, אבל מכל האנשים שילכו הערב לישון, יותר ממיליון בני אדם בעולם הזה לא יתעוררו מחר בבוקר. ומחר, אם נתעורר בבוקר, האם זה לא דבר פנטסטי? יותר ממיליון בני אדם לא התעוררו, ואנחנו כן התעוררנו. כולנו חיים עם הרעיון שיש לנו זמן. אנחנו לא באמת מודעים לתוחלת החיים שלנו. אם אנחנו לא מודעים לתוחלת החיים שלנו, אנו מאבדים את משמעות הזמן ואת ההבנה של כמה באמת הם קצרים. אם אנחנו מודעים לערך הזמן של החיים שלנו, האם נבזבז אותו על שטויות? האם אנחנו נבזבז את הזמן הזה לריב עם מישהו, לכעוס, להתעצבן? אם אנחנו מודעים לתוחלת הקצרה של החיים שלנו, אנחנו לא נעשה שום דבר מלבד מה שצריך לעשות בשביל עצמנו והאנשים שמסביבנו. מוות הוא לא דבר שלילי, הוא הדבר היחיד שנותן ערך לחיים שלנו. אם היינו חיים לנצח, סביר להניח שהיינו הופכים להיות בלתי נסבלים. אם נכניס למודעות שלנו שהחיים קצרים בזמן, ואנחנו לא צריכים לחשוב, אני הולך למות היום. לא. אנחנו רוצים לחיות כמה שיותר, אבל רק לזכור שיום אחד אנחנו נמות. בכל יום ובכל רגע נזכיר לעצמנו שהחיים שלנו קצרים, ולא נבזבז יותר את הזמן שלנו על שטויות. אור ואהבה לכולם.